אני רוצה לדבר על אי הבנה שיש סביב הנושא הזה של הסוכר. התקופה הזאת הרבה באים אליי להתחיל את התוכנית ליווי אישי שלי באמצעות שיטת יד כדי להיגמל מסוכר ופחמימות ממכרות ואכילה ממכרת והרבה פעמים זה, אני רואה את זה שוב ושוב שכשאני מתחילה להנחות אותם, מה זה סוכר? מה זה גמילה מסוכר? וכדי לגמל מסוכר, מה זה סוכר? אני רואה שוב ושוב כמה אי הבנות יש סביב העניין הזה של מה זה סוכר ומה זה משהו שאין בו סוכר. וכשאני מדברת על זה, אני מדברת על התוספת סוכר שיש במוצרים. אצלנו או בדברים שאנחנו מכינים אפילו בבית. אני אתן לכם דוגמה, בסדר? אתמול הייתה לי פגישה ראשונה עם מישהי חדשה שיש לה את כל הסיכויים הטובים להצליח בתוכנית הזאת ובאמת להשתחרר אחת ותמיד מהשעבוד למתוקים ולבצקים. וכשהתחלתי להנחות אותה מה זה סוכר ואיך אנחנו נגמלים מהסוכר, היא אמרה לי, רגע, אז סילן זה סוכר? וכל כך הרבה פעמים זה קורה, כאילו אנשים יודעים שאני לא אוכלת סוכר, אני כבר 25 שנה ואולי אפילו יותר לא אוכלת סוכר כדרך חיים, ואז באים אלו ואומרים לי, אבל הנה השוקולד הזה אין בו סוכר, אני, ש אני הכנתי את זה לבד ויש בזה סילן. אז בואו נהיה מאוד מאוד ברורות וברורים מה זה סוכר ומה זה תוספת סוכר באוכל שקונים או מכינים. סוכר זה סוכר זה סוכר. סוכר זה המתיקות הזאת שיש, שגם אם הוא בא מתמרים או מדבורים או מעיידס מייפל או מסלק או מקנה סוכר, הגוף שלנו לא כל כך מבדיל. הגוף שלנו מזהה אותו כסוכר. זה משהו שהוא מקפיץ את הרמות סוכר בדם במיוחד לאנשים זה נורא נורא חשוב אנשים שיש להם סכרת או קדם סכרת או כבד שומני או יתר לחץ דם הדרך להיפטר מזה זה להוריד צריכת סוכר באופן משמעותי או להיגמל לחלוטין מהסוכר להרבה אנשים להיגמל זה יותר קל מלאכול קצת או איזה צ'יט דיי שיש או מנה מותרת או משהו כזה יש אנשים שגמילה מלאה זה פשוט יותר קל אבל מה זה להיגמל מסוכר? סוכר זה סוכר זה סוכר. סוכר, סילן, דבש, מייפל, אגבה, מכית פירות, כל הדברים האלה זה סוכר, נטו. זה פשוט מילים מקבילות לסוכר. וזה לא, זה שזה טבעי ולא מעובד, לא עושה אותו לא סוכר. לא עושה אותו פחות מזיק ברמה המטובולית, ולא עושה אותו, צר לי להגיד לכם, פחות ממכר. אז אנשים שיש להם את המשיכה הקטלנית הזאת למתוקים, כן? שבמקום שכשבא מתוק ואז אוכלים מתוק, זה כאילו משקיט את החשק הזה, זה רק מגביר אותו עוד יותר, ואז אוכלים עוד יותר, ואז, אוכלים, ואז זה מגביר אותו עוד יותר, ואז אנחנו נכנסים לסכנה של... התפתחות של כמיהות. מה זה כמיהה? כמיהה זה שזה לא כבר, היא לא עניין של בא לי או לא בא לי, היא לא עניין של רצון או לא רצון, אלא עניין של חייבת. אני חייבת לאכול. כאילו ברמה הלא מודע, זה לא משהו הגיוני, אבל ברמה הלא מודע זה מרגיש שאם אני לא אוכל את זה, אני אמות. אני חייבת, ולא אכפת לי, לא מהסכרת שלי, ולא מהתנגודת אינסולין שלי, ולא מהלחץ דם שלי, ולא מהכבד שומני שלי, ולא מכלום. אני חייבת לאכול את זה. וזה בעצם המצב שאנשים יודעים מה נכון להם לאכול ולא, לא מצליחים ליישם את זה. כי זה כמיהה. זה המאכלים האלה ממכרים, והסוכר הזה ממכר, כמו שסיגריות ממכרות עם הניקוטין שלהם, ולמעשנים כבדים. וכמו שלא כל מי שמעשן נהיה מכור, לא כל מי שאוכל סוכר נהיה מכור לסוכר, אבל יש אנשים שבאמת צריכים תהליך גמילה. וכשאם הם צריכים תהליך גמילה, צריך להבין מה זה סוכר. יש עוד אי הבנה מאוד מאוד גדולה בעניין הזה של הסוכר, וזה שקמחים לבנים זה סוכר שהטעם שלו לא מתוק. הקמח הזה יכולה להיות עם גלוטן או בלי גלוטן. זה יכול להגיע מחיטה, מקוסמין, מתפוח אדמה, מאורז, מקיר תירס, מכל מיני דברים, אבל אם זה לבן, בעצם מה לעשו? לקחו איזשהו דגן או, או, או משהו כזה, והוציאו ממנו את כל הסיבים, והשאירו רק את העמילן. והעמילן הזה, זה בעצם, זה מה שעושה את הבצק יותר אוורירי, יותר טעים, אבל זה סוכר נטו שמקפיץ את רמות הסוכר בדם, וגם ממכר. אז אנשים לא מבינים שקמח לבן, ואיפה ואיפ, הסכנה הכי גדולה? אני הולכת לבית חולים, בקפיטריה מוכרים עוגה ללא סוכר. מה זה עוגה ללא סוכר? זה אומר שהוא מכיל כל מיני חומרי טעם וריח, קמח לבן, מרגרינה וממתיק מלאכותי. ואז אנשים עם סכרת אומרים, יופי, אני אוכל עוגה פחות טעימה, פי שתיים במחיר, אבל אין בו סוכר. לא נכון. יש בו סוכר, הקמח הלבן זה סוכר שמקפיץ את האינסולין ובאמת עושה נזקים מאוד גדולים לאנשים שיש להם, שמערכת הפינוי של הסוכר בדם שלהם לא עובד כמו שצריך, זה מקפיץ את הרמות, זה גם גורם לאנשים להיות יותר רעבים ויותר עייפים וממכר. אגב, גם הממתיקים המלאכותיים האלה, אל תשלו את עצמכם. אני באמת, אני במחנה שמאמין, ואני יודעת שלא כולם מסכימים עם זה, אבל אני באמת, מהמחקרים ומהמדע שאני חוקרת, ואני שומעת המון ולומדת המון בתחום הזה, אני באמת השתכנעתי שממתיק מלאכותי הוא פחות מזיק מסוכר, גם אם זה דבש או סילן. במיוחד לאנשים שיש להם בעיות מטאבוליות, כמו יתר לחץ דם, כבד שומני, קדם סכרת או סכרת סוג שתיים. לאנשים האלה אני באמת מאמינה, וזה לא אומר שהם לא מזיקים, אבל הם מזיקים פחות. אז אם כבר חייבים משהו, עדיף הממתיק המלאכותי. יחד עם זאת, אני אומר שה... הטעם המתוק, האינטנסיבי הזה, שיש בכל המנות האחרונות האלה, הגלידה ללא סוכר, והשוקולד ללא סוכר, וכל הדברים האלה, גם אפילו אם אין בהם קמחים, אוקיי? והם דל פחמימות, אבל המתיקות האינטנסיבית הזאת של כל המתוקים, והחטיפים, והעוגות, והכאילו זה שהם בלי... בלי סוכר עם ממתיק מלאכותי הם ממכרים. עצם הטעם המתוק האינטנסיבי הזה משאיר אותנו עם חשק לעוד מתוק. במיוחד לאנשים שיותר רגשים לאופי הממכר של הטעם המתוק. אז אני מקווה שלאלו מכם שרוצים להוריד באופן משמעותי או לרדת לגמרי מהסוכר צריך לדעת מה זה סוכר, ואם אתם רוצים, אני יכולה, אני אתן לכם, יש פה בתיאור של הסרטון הזה, אפשר להשאיר את האימייל שלכם ותקבלו ממני רשימה של השמות של סוכר, שתוכלו לקרוא את הרכיבים של כל דבר שיש בו עליו תווית, כדאי לקרוא את הרכיבים ולחפש איפה מתחבא הסוכר. עכשיו, אני אגיד לכם שהרשימה הזאת לא מלאה, כי... חברות המזון כל הזמן ממציאות שמות חדשים ותרכובות חדשות של סוכר וחלק גדול מזה זה כדי לבלבל אותנו בצורה הכי מכוונת שיש כדי שניקח איזשהו מוצר ונחשוב שאו שאין בו סוכר בכלל או שיש בו פחות סוכר ממה שבאמת יש שמה. אז תלמדו, תחנכו את עצמכם, תלמדו את השמות של הסוכר, מה זה סוכר איך הסוכר עושה נזקים בגוף שלנו, ויאללה, בואו נפסיק לתת לחברות המזון להזיק לנו ולעבוד עלינו בשם הרווחים. מה אתם חושבים על הסרטון הזה? אני אשמח לשמוע, לקרוא את התגובות שלכם כאן למטה. אל תשכחו להירשם לערוץ היוטיוב שלי או לדף הפייסבוק שלי, להירשם ולעשות לייק לסרטון הזה. ושתפו אותו אם אתם חושבים שהמידע כאן חשוב, להתראות בסרטון הבא. ביי ביי.